בוקר טוב. אנחנו עומדים פה בפקק כבר קרוב ל-10 דקות, ועכשיו נראה שהוא משתחרר, אבל אופ, עוד פקק. מפקק לפקק. אני מתארת לעצמי שיקח לי עוד איזה רבע שעה, 10 דקות רבע שעה, עד שאני אצא מפה לכיוון הרצליה. אבל מי יודע, אולי אני אופתע לטובה, אולי זה ייקח פחות, בוא נראה. אותו סיפור, הכל בגלל הרמזור החדש הזה שפשוט הוא מעכב את כולנו. קשה מאוד לצאת מהעיר הזו. כל בוקר אותו סיפור. אני עובדת בהרצליה, אני עורכת דין במשרד גדול, והמזל שלי שבאמת יש גמישות בשעה שאני מורה להגיע. התכנון הוא להגיע סביב 9, והפנטזיה הכי גדולה של הבוסית שלי זה להגיע ב-8:30, דבר שפשוט לא יכול לקרות. זה פשוט בלתי אפשרי. אני צריכה להוריד את שני הילדים שלי בגנים ולהספיק לצאת מהעיר. והקטע המצחיק שאני מאוד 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 קרובה ליציאה, מאוד קרובה, אני יוצאת משכונת 2005. זו נסיעה שמורה לקחת לי משהו כמו 7 דקות להגיע למשרד שלי. הוא נמצא פה בהרצליה בסוקולוב, בלב העיר, ואני פשוט... הנסיעה שאמורה להיות 7 דקות מתארכת סביב החצי שעה עד 35 דקות, רק בשביל לצאת מהיר ולעבוד מחוץ לרעננה. פשוט ציוט. הנה הרמזור המעצבן. הנה אנחנו מדברים כבר משהו כמו 3-4 דקות ואנחנו עוד לא רואים את הקצה. יש לי לעבור את כל זה בשביל להגיע לרמזור המיוחל ולפלוט ימינה לכיוון הרצליה. שיהיה יום טוב.